ערב טוב, יום שלישי היום בערב, יום שבת הזה אנחנו עושים מפגש אקרו יוגה ענקי בגן שמואל תמיר, הרצליה, ברחוב וינגייט מול וינגייט 5, ואנחנו הולכים לעשות עכשיו שאלות ותשובות לקראת המפגש אקרו יוגה שיהיה ביום שבת הזה. מה זה ג'אם אקרו יוגה? ג'אם אקרו יוגה זה מה שיהיה ביום שבת, וג'אם זה בעצם כמו ג'אם של גיטרה שכולם באים, מנגנים, עושים מה שבא להם, אז אותו דבר באקרו יוגה, ברגע שיש תרגול או ברגע שרוצים ללמוד, אז אפשר לבוא לג'אם ולהתנסות באקרו יוגה. ולבוא וליהנות. תודה. בבקשה. בחיים לא עשיתי יוגה או אקרובטיקה, אפשר לבוא. בחיים לא עשית יוגה או אקרובטיקה, האם אפשר לבוא? בטח שאפשר לבוא, מומלץ לבוא וכדאי לבוא, ובשביל המפגש הזה, במיוחד עשינו את המפגש הזה, נעשה את המפגש הזה לאנשים שלא עשו אקרו יוגה אף פעם, כדי שיהיה להם את ההזדמנות לעשות בפעם הראשונה אקרו יוגה, שזה בעצם שילוב של יוגה, אקרובטיקה ועיסוי תאילנדי. אז בטח שאפשר לבוא, לא צריך רקע מקדים בכלום, אפשר לבוא איך שאנחנו. מה להביא? זאת שאלה טובה. כדאי להביא מזרון יוגה אם יש. אם אין, אז מגבת. ואפשר להביא גם אוכל, פירות וזה, נעשה פיקניק והכל. סלט, חומוס, ממתקים, מה שרוצים להביא, אבל בעיקר פירות. פירות זה הכי מומלץ. ועוד דבר שאולי כדאי להביא, במיוחד אנשים שלא עשו אקרו יוגה אף פעם, זה אולי צריך להביא קרית. למה קרית? בגלל שלפעמים שאנחנו שוכבים על הגב, קשה להיות עם רגליים למעלה ב-90 מעלות. ואנחנו צריכים להיות עם רגליים ב-90 מעלות כדי לעבוד מהעצמות, ולא מהשרירים שמתקפלים. אז לפעמים קשה להיות במנח הזה, אז זה עוזר לשים קרית מתחת לאגן. אז אם אתם לא בטוחים, אם אתם צריכים קרית או לא, אפשר פשוט לנסות לעמוד, לנסות להגיע לרצפה עם רגליים ישרות, בנוחות, לא לקרוע את השרירים, אם אפשר, סבבה. אם אי אפשר, אז להביא קרית. ואם אפשר, עדיין אפשר להביא קרית, בטוח כמה אנשים ישכחו, וגם לשבת וזה. אפשר להזמין שברים משפחה שנים בכלבים. האם אפשר להזמין חברים, משפחה, חברים וכלבים? כן, אפשר, מומלץ, כדאי, שוב, המפגש הזה הוא לכולם, לכל הגילאים, חשוב להגיד לכל הגילאים, אם יש לכם ילדים קטנים, תביאו אותם גם, הם יעופו על זה, אם יש לכם איזה דוד, סבא, סבתא, שרוצה לנסות גם בכיף, אני במקסיקו, הלכנו, אני ומריאנה, עשינו, העפנו אנשים, אקרו יוגה, שהולכים עם מקל הליכה, קונל פלו, אז אין מגבלה של גיל, אפשר להביא כלבים, גן שמואל תמיר, גם ככה בערב יש שם מפוצץ כלבים, אם אתם אלרגיים לכלבים, אז חשוב שתדעו את זה. אם לא, תביאו את הכלבים שלכם, תביאו את החברים, את המשפחה, וחשוב לי גם להגיד שאפשר לבוא לבד. תמיד סיפור לבני סולו. אם אין לכם מי לבוא, תבואו לבד, אנחנו נהיה שם, ויהיו שם עוד הרבה אנשים כמוכם שבאים לבד, ושם אנחנו, ג'אם זה בעצם גם שכולם עושים עם כולם, מה קורה יוגה. זהו. אז תבואו ביום שבת, מרבע לחמש, אחרי הצהריים, עד בערך רבע לשמונה. אפשר לבוא קצת יותר מוקדם, בטח נשאר גם עד קצת יותר מאוחר, למרות שתרד כבר השמש, תביאו פירות, תביאו את עצמכם, הכי חשוב לבוא עם מצב רוח טוב, ולהזמין את החברים. לאירוע בפייסבוק קוראים מפגש אקרו יוגה ענקי, אי אפשר לפספס את זה, אני גם אעלה את זה בפייסבוק שלי עכשיו, אם אתם רוצים תעלו אותו גם אתם, כדי להזמין את החברים שלכם, זאת אחלה הזדמנות להתנסות בפעם הראשונה באקרו יוגה. אני ומריאנה חזרנו עכשיו ממקסיקו, נפגשנו שמה, לפני חצי שנה עשינו קורס מורים לאקרו יוגה. וזהו, אני מזמין את כל המורים ליוגה, לאקרו יוגה, את כל האנשים שרוצים לנסות, זאת אחלה הזדמנות. תבואו ונחלוק כולנו עם כולנו את הידע ואת העושר ואת הכיף ואת כל המשחקים שיש. תודה. תודה.